והבנתי את הסיבה, אז אני לא, אז אני אקבל את זה, זה בסדר. אני ארגיש בסדר עם זה. וזה לא נכון. אם הבן אדם מקללים אותו, והוא מרגיש עם זה, הוא מרגיש עם זה פגיעה, אתה אומר לו, תשמע, אם תגיע לסיבה, למה הוא מקלל אותך? או שתגיע להבנה שאתה לא מבין את הסיבה. אוקיי. או שתגיע להבנה שאתה לא מבין. שאתה לא יכול אפילו תיאורטית להבין, ואז ממילא אתה לא תנסה להבין, ואז ממילא לא יהיה לך רע. אני הולך איתך, אני מסכים איתך. אתה אומר, רגע, אין אפשרות להבין את סיבת כל הסיבות. אני אומר לך, הוא יכול להיות. אבל תהיה מוחלט לגבי הדבר הזה. אם תהיה בטוח במוחלטות שאין שום אפשרות בעולם להבין את סיבת כל הסיבות, אתה פשוט תגיד, נכנעתי, ושהם ימשיכו לחפש, אני הפסקתי לחפש, ובזה נגמר הדיון. אתה צריך להיות משוכנע שאין אפשרות. זה ברור, אבל אני... זאת אומרת, שגם אם אלוהים, זאת אומרת, תבין, זאת אומרת, שגם אם עכשיו יבוא אלוהים, ויגיד לך, אתה יודע, בוא אני אגלה לך את סיבת כל הסיבות, אתה לא תלך, תגיד, אבל אני יודע שאין אפשרות. כי אם עכשיו אלוהים יגיד לך, אתה יודע, הנה אני אגלה לך, ואתה תגיד, טוב, תגלה לי, סימן שאתה חושב שאולי יש אפשרות שאתה יכול לדעת. אז זה מוחלט. כן, אתה צריך להגיע למצב שאפילו אם אלוהים עצמו יגיד לך, בוא אני אסביר לך. תגיד לו, עזוב, אני הבנתי שאין אפשרות להבין. לא, אתה לא תצליח לשכנע אותי. אם זה ברמה הזאת, אז אתה בטוח שאין לך אפשרות להבין, ואז אתה לא מנסה להבין. אתה לא מנסה להבין, אין שכל, אין דאגות. אבל במוחלטות, זה לא בכמעט. יכול להיות שגם אין אפשרות, אבל אתה צריך להיות מוחלט שאין אפשרות. ואיך תהיה מוחלט? אנחנו מתחברים לנקודה הראשונה. אם תתאמץ ב-100%, והיחיד שאתה לא יכול לשקר אותו, זה את עצמך. כשאתה שואל אותי מה זה, זה כדי לצאת ידי חובה. אתה כאילו מנסה, שאני אגיד לך מה זה נקרא להתאמץ ב-100%, כדי להגיד, הנה, התאמצתי, לא התאמצתי, ידידי, להתאמץ ב-100%, פירושו שאתה תחשוב שהתאמצת ב-100%. אוקיי, אבל צריך לעשות מה, זה לא שאני נמצאים פה ומפשיח את החיים. אתה צריך לחפש, מה זה אומר, אז מאוד פשוט, אתה שואל, הזמן לעשות פרקטית. כאילו לשאול את עצמי. זה עניין של הבנה, אתה אומר, אני רוצה להבין. מה הסיבה שבגללה... תראה, הלוגיקה היא פשוטה, יש מלא אירועים בעולם. עכשיו אם אתה קצת מתחיל לפתח את החשיבה שלך, אתה קולט שזה עובד לפי חוקיות מסוימת, או לפי חוסר חוקיות מוחלטת, או לפי חוקיות מסוימת, בסדר? עכשיו אתה אומר, אני רוצה להבין, האם יש חוקיות לאירועים האלה, או שזה אקראי? ואני רוצה להבין את זה עד סופו. עד סופו פירושו, עד שאני אשתגע מזה, או עד שאני אתייאש מזה, או עד שהשאלה הזאת תרד מהפרק, אוקיי? עד שננקה אותו מהשולחן. ואם תתאמץ עד הסוף, יש שתי אפשרויות. או שבסוף תבין את הסיבה, תגיד, וואלה, יש סיבה, הנה, מצאתי אותה. אולי פתאום תבין שיש ואין סיבה זה אותו דבר ולא אין לך שאלה, יכול להיות הרבה דברים. או שתגיע למסקנה שאין אפשרות להבין. אבל אז אתה כבר לא תשאל יותר למה זה קורה. כי אם אין אפשרות להבין, אז מה אתה משאול למה זה קורה? ואם לא תשאל למה זה קורה, אז גם לא תסבול. נכון? מה אתה אומר? חייב יותר להבין את זה שאם אין סיבה, כי אין לך מה לעשות, אין סיבה, אבל אם יש סיבה אחת... אם אתה חושב שתיאורטית אולי מישהו בעולם יכול לגרום לך להבין מה הסיבה, אתה תמשיך לחפש אותה. אתה צריך להגיע למוחלטות, איך שאמרתי, שגם אלוהים לא יכול לשחד אותך. שחור לבן. מוחלט, לא שחור לבן. מה? אתה שוקר את עצמך, אתה יכול מה שאתה רוצה. או שיש, או שאין. או שאין אפשרות להבין, אבל אתה צריך להגיע למוחלטות. אז כשאני אגיע לסיבה... שאתה תגיע למוחלטות, ידידי. לא שאתה תגיע לסיבה, שאתה תגיע למוחלטות. אם תגיע למוחלטות שיש, זה אומר שהבנת אותה, ואם הבנת אותה אתה רוצה. אם תגיע למוחלטות שאין, זה אומר שאתה תפסיק לחפש, כי הגעת למוחלטות שאין. אם תגיע למוחלטות שאתה לא יכול להבין, אתה גם תפסיק לחפש, כי אתה לא יכול להבין. לא אמרתי שתגיע למוחלטות שיש. נכון? כן, אני מסכים איתך. זה הפואנטה של הכל. רק אני לא מסכים איתך שאתה יכול להגיע לסיבת הסיבות. אני אמרתי שאתה צריך להגיע? לא, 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 לא. מה אמרתי שאתה צריך להגיע? לא, לא, הגענו אליה. הגענו אליה, הגענו אליה. שאיבה, הטענה שלו שאתה צריך להגיע לסיבה... לא, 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 לא. לא, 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 מה? לא, מוטיבציונית, למשהו. כן, או יש סיבה או אין סיבה, אבל תגיע במוחלטות לסיבה. לא, לא, לא. תגיע להבנה. להבנה שיש. לא, לא, גם לא, גם לא, גם לא, גם לא. לא נכון, אתם אומרים את כל הדברים חוץ מאת המילה הכי חשובה. כן. למוחלטות. לא אכפת לי, לא. זה
לא. אם אמרת אז אתה בסדר, תקשיב. אתה אומר שאני צריך להגיע להבין את הסיבה. לא, לא. אתה צריך להגיע למוחלטות שיש או שאין או שאתה לא יכול להבין. שלוש אפשרות טובות באותו מידה. מבחינתי תגיע למוחלטות שאתה לא יכול להגיע למוחלטות. בסדר? לא אכפת לי. מה שאמרת לי קודם שאתה לא יכול להגיע למוחלטות. מה אמרתי לך? אתה בטוח בזה במוחלטות? אם היית בטוח במוחלטות שאתה לא יכול במוחלטות גם... אני דיברת לך על הסיבה. ואני אמרתי לך על הסיבה שאי אפשר להגיע לסיבת כל הסיבות במוחלטות. אני אומר לך במוחלטות עוד פעם. אי אפשר להגיע לסיבת כל הסיבות. אתה בטוח בזה? ב-100 אחוז. ואם היה מיליון אחוז, הייתי אומר לך מיליון אחוז. שנייה. בוא אני אוכל. עכשיו אני רוצה שתלמד אותי איך מגיעים לסיבת כל הסיבות. חכה. זה מעניין אותי. אם היית בטוח, אם היית בטוח, לא היית אומר ללמד אותי. אתה אומר לך רוצה. הוא אומר שיש לו דרך להגיע לסיבת כל הסיבות. אם אתה בטוח ש... למה אתה שואל? לא, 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 אני אסביר לך למה אתה לא בטוח. אז למה הוא שואל? אתה אומר, קודם כל אתם הבנתם אותי, הפואנטה זה לא להגיע למוחלטות אם יש או שאין. הפואנטה זה תגיע למוחלטות, תגיע למשהו שמחויב. זה נקרא ידיעת מחויב המציאות. תגיע למוחלטות, תגיע למוחלטות שיש, תגיע למוחלטות שאין, תגיע למוחלטות שאתה לא יודע, תגיע למוחלטות על משהו, אוקיי? משהו שתוכל להגיד, זה מוחלט. והמזל הגדול, המזל הוא, אחר כך אני אראה לך איתך נתקדם. המזל הוא, זה מזל. שכל כל מה שתגיע זה טוב, זה המזל. תראה את מה שהיית מגיע למוחלטות שאין וזה דופק אותך. המזל הוא שגם אם תגיע למוחלטות שיש זה טוב, גם אם תגיע למוחלטות שאין זה טוב, גם אם תגיע למוחלטות שאתה לא יודע זה טוב, גם אם תגיע למוחלטות ששניהם נכונים זה טוב, זה מזל גדול. תראה את עצמך שהיה רק אחד טוב וכל השאר דופקים אותך. אבל אתה עושה פסומים, אני אמור לסמוך על המילה שלך, שאין המקסדר. לא, לא יעזור לכם, תסמוך עליי. אתה צריך לבדוק. אתה צריך להגיע למוחלטות, מוחלטות פירושה שאסור לך לסמוך עליי. לסמוך עליי? נותן לך את החופש לבחור, ואיפה שאתה... אני השקרן הכי גדול, אתה צריך לבדוק את כל מה שאני אומר. סבבה, נכון, אבל אני צריך להגיע למוחלטות שמשהו. אתה לא צריך. אני מנסה לגרום לך להבין שאם אתה תגיע למוחלטות שיש סיבה, או שאין סיבה, או שאתה לא יכול להגיע, אם יש או אין, אז אף פעם לא תרגיש יותר רע. עכשיו, אם אתה תבין את זה באמת, אז בכל פעם שיהיה לך רע, אתה תגיד, רגע, אני חייב להבין, יש סיבה, אין סיבה או שאני לא יכול, ואז בסוף אתה תגיע למוחלטות, ואז בסוף לא יהיה לך יותר רע. אתה לא קשור פה לסמוך, אין פה מה לסמוך, אין פה מה... אולי זה לא נכון, כאילו... אז למה, מה לא נכון? אם תגיע למוחלטות שיש סיבה, יהיה לך רע. אל תפחד, תגיע למוחלטות שיש סיבה ותבין אותה, יהיה לך רע. לא, אם תגיע למוחלטות שיש סיבה ותבין מה הסיבה, יכול להיות חרה? אני לא יודע. בוא נבדוק, אז בוא נבדוק. מה זה אומר להגיע למוחלטות שיש סיבה? פירושו להבין אותה. אם אתה לא מבין אותה ולא מרוצה ממנה, אז עדיין יש לך שאלות למה, אז עוד לא... להבין מה, לא, לא, אל תחשוב מה היא, לא, לא. גרגמל שהחליט עלינו, לא, זה לא סיבה, זה לא סיבה. גרגמל החליט עלינו, אבל מה זה פותח? ולמה הוא החליט עלינו? אז זה לא סיבה, סיבה. כאילו משהו מופסד יותר, אני... לא, סיבה! אתה מתכוון... תקשיב, גרגמל החליט עלינו, זה מספק אותך? לא. לא, למה לא? כי אתה אומר, אבל למה הוא החליט עלינו? מה הסיבה שהוא החליט עלינו, נכון? אז עוד לקחת על הסיבה הראשונה. ולמה הוא החליט עלינו? כי ככה בא לו בבוקר. למה, ולמה, ולמה, ולמה. מה זה אנחנו תמיד אומרים? אתה בדקת? עד הסוף בדקת? האם אתה בטוח ב-100% שאין סוף ללמה? בוא נניח שכן. בוא נניח שאתה בטוח. אם היית בטוח ב-100% שאין סוף למה הסיבה, אז במילה היית בטוח ב-100% שאין אפשרות להבין מה הסיבה של שום דבר. נכון? תסביר. לא, אל תגיד לי כן, כן, תסביר. אם אני בטוח... אם היית בטוח ב-100% ש... היית בטוח ב-100% שאין... שתמיד יהיה למה ולמה ולמה. זו היה לי שאלה, לא הייתי שואל שאלות. למה? כי זה הכל למה, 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 למה. ואז במילה היית מבין שאין אפשרות למצוא את הסיבה האמיתית. ואז במילה היית מפסיק בכלל לשאול למה דברים קורים. כי אין, בכל מקרה אין אפשרות בסוף להבין למה בשורש. הייתי מפסיק לשאול למה דברים קורים. שום דבר, לא היה לך יותר רע אף פעם. בוא נבדוק. הייתי מפסיק לשאול למה דברים קורים, כי לא הייתי בטוח שאין סיבה. עכשיו יתוש היה עוקץ אותך, היית מדמם למוות, לא היית שואל למה.
כי היית יודע שכל תשובה שאתה תיתן, תמיד תוכל לשאול למה. אם היית בטוח ב-100% שאין סוף ללמה, אם עכשיו יתוש עוקץ אותך ודבורים מוקצים אותך ואתה סובל... רגע, לא חושב לי רע בלי שאני אשאל שאלה? זה מה שאמרנו קודם, לא. זה בדיוק מה שדיברנו קודם. רע זה כאשר אתה שואל ואין לך תשובה. נכון? זה מה שדיברנו קודם, אתה יכול להגיד, עוד לא התקדמתי בקודם. תבדוק. זה מסדר לך. אתה צריך לקחת את כל ההרצאה המוקלטת, לשמוע אותה, לנתח משפט משפט, נכון, לא נכון, נכון, לא נכון, נכון, לא נכון. יש פה תהליך. עכשיו בוא נלך איתך, בסדר? אתה אומר שאתה בטוח שאין אפשרות להבין את מה הסיבה הראשונה. איך אתה בטוח? מה שאלתי? בדקת. יפה. זה אומר שאתה לא בטוח. אתה יודע למה? בוא נראה למה. למה? כי כשאתה אומר בדקתי, זה דבר סובייקטיבי. כשאתה אומר, אני ישבתי וחשבתי וחשבתי והגעתי למסקנה שאין אפשרות, זה עדיין סובייקטיבי. כי בתוכך אתה אומר, אולי איך בדקת? בשכל. אבל אולי בשכל שלי אני לא יודע הכל. האם אתה חושב שהשכל שלך יודע הכל? לא. אתה חושב ש... האם, כי עובדה שאתה אומר שאתה לא יודע מה הסיבה הראשונה, לדוגמה, כן? נכון? אתה אומר, אני אשאל אותך ככה, האם אתה חושב שבן אדם יכול להבין את כל המציאות? לא. אתה בטוח שאי אפשר להבין. להבין את הסיבה הראשונה זה כאנלוגיה ללהבין את הכל, בסדר? אני בטוח שאי אפשר להבין את הכל. אבל אם אי אפשר להבין את הכל, זה אומר שאתה לא מבין את הכל. אז אם אתה לא מבין את הכל, אז איך אתה בטוח שאי אפשר להבין את הכל? אם אתה מבין שהשכל שלך מוגבל, אז אתה גם לא יכול להיות בטוח בשום דבר. אתה לא יכול להגיד, כי אולי יש דרך ואתה לא יודע עליה. ולכן אתה גם אומר, אליעד, ספר לי מה הדרך. יכול להיות. בסדר? אני בטוח שאי אפשר להגיע לשם, ואולי יש לך דרך. אז אולי המוח שלי לא מספיק גדול. המוח שלך יותר גדול. כשבטוחים לא שואלים... אז אולי אני עוזר במוח שלך. כשבטוחים לא שואלים מה הדרך. אתה יכול להגיד שאתה בטוח שעד היום לא מצאת. אתה לא יכול להגיד שאתה בטוח שאין אפשרות להגיע. ואני בטוח שאי אפשר להגיע לשם. אני בטוח, אתה בטוח שאתה יכול להגיע. אני בטוח בשכל שלי שאי אפשר להגיע לשם. אז למה, איך אתה בטוח? עוד פעם. אני בטוח, בדקתי. כי בדקת, אבל איך בדקת? באמצעות השכל. באמצעות השכל שלי בלבד. יפה, אבל האם אתה חושב שהשכל שלך הוא מוחלט, הוא אובייקטיבי, הוא מושלם? הוא מוחלט ואובייקטיבי לגביי. לגבי, זאת אומרת שאתה אומר שהוא מוחלט לגביך, אבל לא מוחלט מוחלט. יפה, זאת אומרת שאתה מודה שהשכל שלך הוא לא אובייקטיבי, הוא סובייקטיבי. הוא סובייקטיבי, ברור. ומאחר שהוא סובייקטיבי, לא יודע. ומאחר שהוא סובייקטיבי, לכן אתה לא בטוח, לכן אתה לא באמת יכול להיות בטוח שמבחינה אובייקטיבית אי אפשר למצוא תשובה. תתרכז, אם אתה מבין שהשכל שלך הוא סובייקטיבי, אז אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר בצורה אובייקטיבית. האם זה נכון? לא. כן, אני אומר את זה. כן? למה? סובייקטיבי, אז ככה זה... סובייקטיבי זה אני, ואובייקטיבי זה גם כן אני. לא. מה זה אובייקטיבי? אובייקטיבי זה הכל, אבל זה אני מדבר על הצד שלי, באובייקטיביות שלי. שלי, אותם שלי, אותם שלי. אז סובייקטיבי, סובייקטיבי אובייקטיבי. אז בוא נגדיר, בוא נגדיר. אנחנו מסכימים, אנחנו מסכימים, זה רק עניין של ההגדרות. אוקיי. עניין של ההגדרות. זה נכון. עניין של ההגדרות, רק בוא נגדיר, נגדיר מה זה אובייקטיבי. בוא נגדיר. אני אגיד לך מה זה אובייקטיבי בעיניי. אובייקטיבי בעיניי פירושו המציאות כפי מה שהיא, בלי להיות תלויה ביכולת תפיסה של אף אחד בעולם. זאת אומרת, יכול להיות שיש איזה משהו מסוים שאף אחד לא יכול להבין אותו, ועדיין מבחינה אובייקטיבית הוא כזה, למרות שאין שום אפשרות להבין אותו. האמת המוחלטת, האמת לאמיתה, האמת האחת, האמת האבסולוטית, היא אובייקטיבית. אז זאת אומרת אובייקטיבית, היא כפי מה שהיא. תבין, כרגע או שיש אלוהים או שאין אלוהים, או שיש סיבה או שאין סיבה, זה לא משנה אם אתה יכול להבין, זה לא משנה אם אתה לא יכול להבין, לא משנה. יש, או שיש או שאין, או שלא יודע מה. אבל משהו קיים בסוף, או ששום דבר לא קיים בסוף, אבל בסוף יש איזה משהו, אחד. עכשיו, והוא נכון בין אם תבין אותו, בין אם לא תבין אותו, בין אם אתה יכול, בין אם תשקר, לא משנה, בין אם, גם אם כולם יגידו משהו, האמת לא תשתנה. נכון. זה נקרא אובייקטיבי. אוקיי. עכשיו, שאני שואל אותך, האם אתה בטוח במשהו, הכוונה, האם אתה חושב שהוא נכון מבחינה אובייקטיבי. יפה, יפה, יפה. אובייקטיבי. יפה, נכון, נכון. ולכן האדם תמיד ממשיך לחפש. זה הרעיון. הבנו? סיכום.
מה הבנו בסיפור? נו, שמישהו יסכם. אתה תסכם. התחלנו מעניין הזה שמה זה עושר, שאיך...